אני רואה את הבוגרות והבוגרים ככה נרגשים מהצד. אני רוצה לבקש מכם משהו לפני שנתחיל בברכות ובתקסים. בואו נגיד תודה אחת אמיתית מעומק הלב למי שהכי הכי מגיע, להורים שלכם. ההורים שלכם אוהבים אתכם ללא תנאים. ההורים שלכם מלווים אתכם מהצעדים הראשונים. הם חווים איתכם את המשברים, את הרגעים הלעיתים קצת עצובים, וגם את רגעי האושר והשמחה. תזכרו, הורים זה ללא תנאי, זה תמיד, זו אהבה, זו מסירות. תודה רבה לכם ההורים. עכשיו אני רוצה לומר לכם מספר דברים שתיקחו איתכם כצדה לדרך, לדרך האזרחית, לפרק המופלא החדש שלכם, פרק שיכתב בספרי ההיסטוריה של מדינת ישראל. אתם יודעים, מדינה לא בונים על ידי תוכניות ריאליטי. מי שרוצה להשפיע, מי שרוצה לקדם, מי שרוצה לבסס את מדינת ישראל כמרכז ידע, כחברה פורצת דרך מחוללת שינוי, כחברה שהיא אור לגויים, צריך לקחת על עצמו אחריות. צריך להאמין בעצמו שהוא יכול, מסוגל ומסוגלת, לעשות דבר שהוא יותר גדול מאיתנו, מעצמנו. להסתכל תמיד על האנחנו, על הכלל, על החברה, על הציבור, על העיר, על המדינה, ולא להסתכל עלינו. תזכרו, החיים הם מתנה. קיבלנו כולנו מתנה גדולה מאוד. עכשיו כל אחת ואחד מכם צריך להחליט איזה תוכן הוא יוצק לתוך המתנה הזו. החיים עוברים מהר מאוד, הם טסים הלאה. יגידו לכם את זה ההורים שלכם, יגידו לכם את זה המחנכים שלכם. רק אתמול הגעתם לכאן לכיתה ז' וחלפו להם ביעף 6 שנים. כך גם החיים, הם חולפים מאוד מהר. לכן קחו את עצמכם בידיים, תחלמו חלומות ותעשו הכל כדי לממש את עצמכם. תהיו אנשים מאושרים. אדם מאושר זה אדם שעושה את מה שהוא אוהב לעשות. קחו איתכם את הרוח, הרוח החדשה, רוח ההתנדבות. תעשו את הדברים מאלף עד תף, אלף באהבה, כי כל מה שעושים באהבה, כל מה שיוצא מכאן, מבפנים, מהלב, נכנס עמוק עמוק לתוך הלב. ובטח אם אתם מגיעים לעוד תף, תעשו את הדברים בתשוקה, עם הרבה שאר רוח, עם חזון, עם רצון עז, עם להט, להצליח ולעשות. אין למדינת ישראל אנשים אחרים שיעשו את זה. זה אתם. אתם עם הרוח הנפלאה שלכם. אתם עם האופטימיות הנצחית שלכם. בחיים לעתים יש מאמורות, החיים לעתים מורכבים, הם לא פשוטים, הם לא סוגים בשושנים, אבל יודע להצליח, מגיע לפסגה, זה שיודע להתמודד, זה שלא מרים ידיים, זה שבלקסיקון שלו אין את המילה ייאוש. אם פעם תקראו את הביוגרפיות של כל האנשים שהצליחו בחיים, וזה לא חשוב מאיזה תחום, בארץ ובעולם, תראו שמה שמאחד בין כולם, מה שעובר כחוט השני אצל כולם, זה היכולת שלהם להתמודד, זה האמונה העצמית שלהם, זו האופטימיות שלהם, זה הרצון העז שלהם להגשים את עצמם. אנחנו כאן בעיר באר שבע, שבאמת מנסה לייצר הזדמנויות בכל תחומי החיים. באר שבע שמקימה עכשיו את פארק ההייטק הגדול ביותר במדינת ישראל, באר שבע שהופכת להיות עיר סייבר בינלאומית, באר שבע שהופכת להיות מרכז ידע של חצי הכדור המזרחי, באר שבע מחכה לכם, באר שבע מחכה לחזון הבלתי צפוי שלכם, לחזון מחוץ לקופסה, לחשיבה היצירתית שלכם, שתבקיע את החומה לתפארת מדינת ישראל. עלו והצליחו.